היי. תשבי בבקשה. נעים מאוד, אני שרון, עורך האתר. היי, הילה. קיבלתי תיק העבודות שלך, בהחלט מרשים. תודה. מה לדעתך יוצר סיפור טוב? קונפליקט? זה הדבר הכי חשוב. בגלל זה תמיד בצילומים שלי יש שני צדדים. יש צלמים שמחכים לרגע, ויש צלמים שיוצרים אותו. איזה סוג את? הסוג שמחפש עד שהוא תופס אותו. או יוצר אותו. מצוין, כי לסוג שמחכה יש לנו פחות זמן פה. יש לנו כתבה גדולה שאנחנו עובדים עליה על ההפרה של הנחיות הקורונה בחתונות. חרדים חוסלי, בדואים פחות נראה לי הקטע שלך. אבל יש תופעה מעניינת של הפרת הנחיות בחתונות בשטחים. זה משהו שאת יכולה להשיג? כן, אני בטוחה שיש קבוצות של צלמים בשומרון. אני אחפש שם. את פחות תמימה שאת נראית. אני לא תמימה בכלל. צור, זה בקשר להודעה שלך? כתבנו? ברוך השם. תגידי, יש מצב את מצילה אותי? זה דחוף להיום? אני פנויה. איפה את? משערי תקווה. לא רחוק, מעולה, מעולה. אני אבוא לאסוף אותך ב3? מעולה, קבענו. יאללה, קבענו. היי, את הצלמת? היי, הילה. עדיף אחורה. אתה יודע, המצב, ריחוק וכאלה. רגע. רגע, אוקיי. בואי. זה נראה הגיוני שעוד פעם סוגרים אותם, כאילו, אם הסגר הראשון היה טוב, בשביל מה צריך עוד סגר? ואם הסגר הראשון לא היה טוב, אז בשביל מה צריך עוד סגר? כאילו, מה אני עכשיו? לדעת כל המומחים, בשביל לעצור את התחלואה, צריך סגר שני. בואי רגע להרגיע עם המילה מומחים. אני רואה את המייתם. אני פשוט כבר חליתי בקורונה, אז אני גם חסין וגם לא מדביק. ואין לך שום תופעת לוואי? לא, ממש לא, כלום. עם מה את מצלמת אמרת? סוני. מעולה. אני עם קנון. מה הזווית? מה, זווית? מה הסיפור של המתחתנים, כאילו? אחת הענקה למשפחה מסביב. מתחתנים, לא יודע, רגיל. יהיו הרבה אנשים? בעזרת השם. כן, יהיה שמח. מה, תגידי איזה חתונות אחרות שאת עושה, איזה זווית יש? לפעמים פרק ב', לפעמים היו חברים מלא זמן ופתאום נהיו זוג. זה, כל פעם קצת אחרת. אבל בתכלס תמיד יש חתן כלה, משפחה, חברים, והמון אהבה. בלי סיבוך. זה תמיד סיפור פשוט וטוב. זה גם מה שהם רוצים לזכור. ולהיות יפים. זה תמיד. את לא עפה על חתונות. אני יותר בקטע של חדשות. אוי. או אמנות. אני ממש מעדיף לעשות טוב. ושישלמו טוב.
פעם ראשונה פה? בצבא הייתי צלמת במג"ב. את היית במג"ב? כן? וואלה, לא נראית. איך אני נראית? עדינה כזאתי. עדינה? אני קילרית. וואלה. לא, זה טוב לדעת, זה מעולה לנו. מעולה לנו. אם יעשו לנו איזה מערב, פשוט יש מלא התראות. אז אם אני נפצע, יש לי M16 בבגאז' מאחורה, יש שם 2 מחסניות מלאות. בסדר? לא מגרלתי את הנשק כבר מלא זמן, אז פשוט תראי כדור ראשון באוויר לניקוי הקנה ואז צרורות. תסתדרי עם זה? זה הקופון זה ממש קרוב. למה כל כך פתוח? מחפשת את המיזנסצנה. כן, אבל אנשים אוהבים לזהות את עצמם. שזה יש סלפי. פתוח הם יכולים לבחור מה הם רוצים לראות. אז את יכולה לבחור בשבילם. את מספיק מוכשרת וטובה כדי לדעת מה יפה ומה נכון. אני יכולה, אבל אני אוהבת פתוח. אתה מעדיף שאני אצלם קלוזים? לא. לא, זה יפה, זה באמת מעניין. זה נותן עוד אופציה. אבל מדי פעם תקרבי גם עם ה-85, זה... אולי תמצאי שם משהו. מה אכפת לך? אוקיי, הרגע שבשבילו את פה, הכי חשוב שזה שהקלה תצא יפה, אוקיי? אהלן, אני רחל המפיקה. אני הצלמת של צור. יאללה, בואי, כנסי. כמה אורחים אמורים להגיע? אני פשוט רוצה להכין את העדשה המתאימה. בערך 40, 50. קול, כן. בואי, כנסי אחריי. יו, את מתרגשת. אני מפחדת. ממה את מפחדת? אני לא יודעת שיקרה משהו. לא יקרה שום דבר. את תראי שהכל יהיה בסדר. לא יקרה כלום. אנחנו בהתאם להנחיות. אני לא רוצה שתדאגי. אני רוצה שתדעי שהכל יהיה בסדר. לא, שום דבר לא יהיה בסדר. זו בכלל לא החתונה שהייתה אמורה להיות. הייתה אמורה להיות לי חתונה עם 300 אנשים. כל מה שישאר לי מהיום הזה זה רק איזה תמונה עם 50 איש. רגע. בואי, תני לי את החיוך הכי גדול שלך. אוקיי, עיניים גדולות. הכי חשוב שלכלה תצא טוב בתמונות, נכון? כן. כן. איזה מהממת את. יפה. טוב. נשלם.
אני רוצה שתזכרי, זה הולך להיות היום הכי מקסים בחיים שלך. יאללה, בהצלחה. תודה. מה לדעתך יוצר סיפור טוב? קונפליקט? זה הדבר הכי חשוב. בגלל זה תמיד בצילומים שלי יש שני צדדים. יש פריים ספציפי שאתה מחפש? הפרה בוטה של ההנחיות, כמה שיותר אנשים בלי מסכות וכאלה, אבל יותר מזה, אני מחפש את אווירת הדווקא של חוסר אמון מוחלט במערכת. זאת מבחינתי הזווית. מה, את חדשות? יש פה בקושי 50 איש, את מי זה יעניין? עדיין זה התקהלות. זה הפרה של ההנחיות. זה מה שאת רוצה להראות להם? אני לא כזאת קילרית. בשביל מה את צריכה להיות קילרית? בשביל להביא סיפור טוב. מה את רואה שם? חתן. קל. משפחה, חברי. המון אהבה. נו, וזה לא סיפור טוב. יש לנו עוד מלא עבודה.